שלום. שלום לכולם, כאן נועם קורא לגלעד עם תוכניתנו ספרי המסתורין של הרי האור, ואני מתנצלת על האיחור היום. אנחנו נתחיל. קודם כל אני מזמינה את כולנו לשבת בנינוחות, להתחיל לנשום נשימות רכות פנימה, להתכוונן, להיכנס לתוכנו. מזמינה אותנו קודם כל לעשות תהליך קרקוע, ולאחר מכן אנחנו אמורים להמשיך בתוכנית העבודה כפי שהיא התקבלה, אלא אם כן יהיו הדרכה, אם תהיה הדרכה לכיוון אחר, אני פותחת את עצמי באהבה לקבל את ההדרכה, ומראש עוד לפני שאנחנו מתחילים בתהליך, מזמנת באהבה רבה את הבורא העליון, אור אינסוף, את הווייתו, ואת הבורא האחד, י' ו' באהבה רבה, ומזמנת את לורד מלכי צדק האחד, ואת כל המסדרים, מסדר האלוהים, מסדר מלכי צדק, מסדר השמיים, ואת כל הפמליה היקרה והאהובה שתמיד, תמיד, תמיד מלווה אותנו, בכל מקום ובכל תהליך במסע שלנו. אני מזמנת כעת באהבה עמוקה את כל בני ובנות משפחת האנושות. מי שרוצה להצטרף אלינו בנשמתו מוזמן, מי שבגופו מוזמן באהבה רבה. ומזמנת גם באהבה רבה את יושבי ערי האור, גם בכדור הארץ, גם בכוכבים אחרים, ששייכים לאהבה העמוקה האינסופית של הבורא העליון, ומזמנת את צבאות האור ואת כל הפמליה המורחבת יותר שנמצאת איתנו. אנחנו קודם כל נהיה מודעים לכך שהם איתנו, מצטרפים אלינו, נחוש את האהבה שלהם ואת התמיכה, הרכות והריפוי. ונרגיש כיצד פותחים עבורנו, עבור כל משפחת האנושות ועבור כל היש, מרחב של אהבה, של ריפוי, של הכלה, של קבלה, באהבה גדולה. וכעת, יחד עם התמיכה הזו, אנחנו מוזמנים להתחיל ולהתמקד בתהליך שלנו. נתחיל לבקש מהבורא העליון להוריד עלינו צינור ענקי של אהבה עמוקה אינסופית ללא תנאי, שמכילה בתוכה איכויות נוספות כריפוי, תמיכה, הזנה, רכות, הכלה, עוצמה, ואיכויות רבות ונוספות שאנחנו רוצים לקבל לתוכנו מהבורא העליון. ונתחיל לראות ולחוות כיצד האהבה הזו מתחילה לרדת לתוכנו, ונתחיל לשאוף אותה פנימה, כאשר יש לנו אפשרות לראות אותה או כעדים שאנחנו, עדים שקופים ורודים שאנחנו שואפים לתוכנו פנימה דרך צ'קרת הכתר, ומרחיבים בנשיפה לכל הגופים המעודנים שלנו, או באמצעות מפל שאנחנו רואים אותו כמפל של נוזל ורוד זוהר שקוף וצלול, שזורם לתוכנו וממלא אותנו, הן את הגוף הפיזי והן את הגופים המעודנים. ואם אנחנו בוחרים בדרך של העדים,
בכל פעם נשאף פנימה עד לנקודה שאליה נגיע, ובנשיפה נרחיב את האנרגיה לכל הגופים המעודנים עד לאותה נקודה, וכך למעשה נמשיך יותר ויותר עד שנגיע לחפות הרגליים. כאשר תוך כדי התהליך נפנה אל ה-DNA שלנו באהבה רבה ובהערכה רבה על התפקוד המדהים שהוא מתפקד בתוכנו בכל רגע ורגע, מרגע היווצרותנו כביצית מופרית ועד עצם היום הזה, ועד עצם היום שיגיע השלב שלנו לעבור למרחב אחר, אנחנו נפנה ל-DNA שלנו באהבה רבה וברכות, בהערכה, ונאמר לו, DNA יקר ואהוב שלנו, אנחנו מאפשרים לעצמנו לספוג ולהטמיע את איכויות האהבה האינסופיות של הבורא העליון, יחד עם כל איכויות הריפוי, התמיכה, הרכות, ההכלה, הקבלה, הידע, העוצמה, ההזנה. ואנחנו מתחילים להטמיע אנרגיות אלה כחלק אינטגרלי מהתפקוד היומיומי שלנו ומהמבנה שלנו באופן אינטגרלי, ואנחנו מתחילים להביא את האיכויות האלה לידי ביטוי בחיי היומיום שלנו, ברכות, באהבה, בפשטות ובהדרגתיות, ובהתאם ליכולת ההכלה שלנו, יותר ויותר מיום ליום, בחיי היומיום המציאותיים. אנחנו מבקשים ומאפשרים לאנרגיות הללו להפעיל אותנו, ואת איכויות המימוש, ההגשמה והביצוע שבתוכנו, וכך קורה. ובהתכווננות שלנו אנחנו פשוט מתכווננים שה-DNA שלנו סופח לתוכו את האיכויות האלה, ממזג אותן בתוכו, הופך אותן לחלק אינטגרלי הן מהמבנה שלו והן מהתפקוד שלו, ושאותן האיכויות מתחילות להפעיל בתוכו את איכויות האהבה, הריפוי, וכל אותן איכויות גלומות של ידע, אהבה, אור. ושאותה הפעלה מאפשרת לאיכויות האלה להתחיל לבוא באופן פעיל אל פני השטח בחיי היומיום שלנו. וכך למעשה אנחנו ממשיכים ושואפים את האנרגיות הללו לתוכנו, עד שאנחנו מגיעים לחפות הרגליים. וכשאנחנו מגיעים לחפות הרגליים שלנו, אנחנו שואפים מהאהבה של הבורא העליון, מהלב של הבורא העליון, את כל איכויות האהבה הללו, אך הפעם במקום להפנות אותם אל הגופים המעודנים שלנו, אנחנו מכוונים אותן, את כל האיכויות הללו, אל כפות הרגליים שלנו, כאשר בו זמנית אנחנו מדמיינים שהרגליים שלנו מתארכות, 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 ומגיעות, מחלחלות דרך הקרום של כדור הארץ, דרך המגמה של כדור הארץ, דרך הגרעין של כדור הארץ, עד שהן מגיעות אל הלב הפועם של אמא האדמה.
ואנחנו נאפשר לחפות הרגליים שלנו לשקוע בתוך הלב של אמא האדמה ברכות ובעדינות עד הקרסוליים שלנו, ונאפשר לאהבה של הבורא העליון על כל איכויותיה להמשיך לזרום דרכנו כאשר אנחנו נושפים אותה דרך כפות הרגליים שלנו ללב של אמא האדמה, ומאפשרים לאהבה הזו להתרחב, להתפשט בתוך הלב של אמא האדמה, בתוך הקרום של כדור הארץ. וכעת בתוך המקום הזה אנחנו נבקש להפנות את האהבה הזו שעוברת דרכנו אל אותם מקומות שבהם כדור הארץ ומשפחת האנושות זקוקים לעזרה. בין אם מדובר כעת בקרום כדור הארץ באזור הפיליפינים שעובר כעת את הסערה האדירה שנמצאת שם, ובין אם מדובר במגמה של כדור הארץ שזקוקה לשחרור בצורה שלא תאיים ולא תפריע ולא תזיק לאף יצור חי, הווה וצומח. ובין אם מדובר בגרעין עצמו או במשפחת האנושות שנמצאת חיה ומתקיימת על פני הקרום עצמו. ואנו פשוט נאפשר לאהבה העמוקה האין סופית של הבורא העליון לזרום דרכנו, נתכוונן לשלוח אותה אל האזור של הפיליפינים, אל האוקיינוס, אל האי, אל האיים עצמם. ונתכוונן בו זמנית לשלוח את האהבה הזאת לכל מקום שבו כדור הארץ זקוק כעת לריכוך, לעזרה, להכלה, לקבלה ולאהבה. נאפשר לאנרגיה הזו לעבור דרכנו באהבה, ברכות. וכעת, על מנת שנהיה מסוגלים להכיל עוד יותר את האנרגיה הזו, נבקש לעשות עבודה עם האנרגיה הזו בתוכנו, להרחיב את גבולות ההכלה שלנו. נתחיל עם הגוף האתרי, נשאף לתוכו את האנרגיה, וכשננשוף נרחיב ממש באמצעות דמיוננו, ואם נרצה גם באמצעות כפות ידינו, מעט את הגבולות של הגוף האתרי קצת יותר החוצה. בכל נשימה, בשאיפה נשאב את האנרגיה פנימה, ובנשיפה נרחיב את הגבולות באזור אחר של הגוף האתרי. נזכור שיש שישה כיוונים, שלמעשה הם ארבעת הכיוונים למעלה ולמטה. נבקש כאשר אנחנו מרחיבים את הדיוק, להרחיב את הגופים האתריים בדיוק עד לנקודה המיטבית והמתאימה ביותר, הן בהתאם ליכולת ההכלה שלנו כצינורות, והן בהתאם לטובה העליונה, הן שלנו והן של התפקיד והמשימה עצמה שעבורה אנחנו מרחיבים את הגבולות של הגופים האלה. ניתן מעט זמן לתהליך כעת. ראשית, מזכירה, הגוף האתרי. בכל נשיפה אפשר להרחיב כיוון אחר.
וכשנסיים להרחיב את הגופים, יותר נכון את הגוף האתרי, נעבור לגוף הרגשי, וגם כאן נתכוונן להרחיב במעט את גבולות הגוף הרגשי, עד למקום המתאים ביותר והמדויק ביותר, הן עבור עצמנו, והן עבור המשימה שלשמה נקראנו כאן. וגם כאן נעזר בנשימות, כאשר בכל שאיפה נשאב לתוכנו את אנרגיית האהבה, ובנשיפה נרחיב כיוון אחד, או אם נרצה נרחיב כיוונים מנוגדים בו זמנית, אך נעשה זאת בהדרגתיות, מספר נשימות לכל אחד מהגופים. וכאשר נסיים להרחיב גם את הגוף הרגשי, נעבור לגוף השכלי בדיוק באותה הצורה. נרחיב גם אותו. כשהתכווננות היא הרחבת יכולת ההכלה וההעברה של אנרגיות האהבה האינסופיות של הבורא העליון שעוברות דרכנו, יחד עם איכויות של הכלה, קבלה, ריפוי, תמיכה. פתיחת מרחב, ריכוך ועדינות. נתכוונן לכך כאשר אנחנו עובדים כעת על הרחבת גבולות הגופים שלנו. ולאחר שסיימנו גם עם הגוף השכלי, נעבור לגוף הנשמתי, ונבקש גם להרחיב את יכולת ההכלה, הן של הנשמה שלנו, והן של הגוף הנשמתי. וכאשר ננשום, נשאף את האנרגיה, את האהבה, כאשר ננשוף אותה, ננשוף אותה בה בעת, לנשמה שלנו ולגוף הנשמתי שלנו, מתוך אותה התכווננות של הרחבת הגופים. וגם כאן נעזר במספר נשימות. וכאשר נסיים נבקש מהאהבה, הרכות והחמלה, ההכלה והקבלה, לזרום דרכנו בצורה עמוקה, בהתאם לצורך לכל אחד מהמקומות, שבהם יש צורך בעזרה בכדור הארץ. הוא פשוט מבקש לכוון את המקום הזה, לאפשר לאותו אזור, לאותו מקום, לקבל את העזרה. ונוכל כל משפחת האנושות יחד כעת, ליצור מרחב של אהבה, קבלה, הכלה ואור, מרחב ענק שלתוכו נכניס
את המהות של השערה בפיליפינים, את המהות המייצגת של הפיליפינים, של האוכלוסייה שנמצאת שם, של האוקיינוס שבסביבה. נבקש להכיל את כל המהויות האלה באינטגרציה אחת מלאה להוויה מייצגת של המצב שנמצא שם. נראה כיצד ההוויה המייצגת הזו נבנית מאנרגיה להוויה מסוימת, לדמות מסוימת, וכעת באותו מרחב שיצרנו עבורה, אשר כעת נראה כמעין ביצה, או ניתן לומר מעין עדשה, שמכילה בתוכה את ההוויה הזאת, כולנו מקרינים כעת אל אותו המקום את האהבה, את הריכוך, את העידון, וגם את ההתמרה. כאשר אנחנו מתכווננים שכל האהבה, העזרה, התמיכה שאנחנו משדרים למקום הזה, הם אך ורק בהתאם לטובה העליונה של הכלל, ובהתאם לתוכנית האלוהית העליונה של הבורא העליון, בהקשר לכדור הארץ עצמו, בהקשר לאזור הזה, ובהקשר לחוזה הנשמתי הקולקטיבי, של אותה אוכלוסייה הנמצאת שם, יחד עם אמא האדמה, הים, הרוח, וכל המרכיבים שבונים ויוצרים את המצב הנוכחי כעת. ונבקש פשוט להזין באהבה, עידון, ריכוך, הכלה, קבלה והתמרה. ונבקש להתמיר את מה שנכון להתמיר ומה שניתן להתמיר, שמתאים לטובת הכלל ולטובה העליונה האלוהית ולתוכנית האלוהית הגבוהה. אני רק מזכירה שבתור בני אנוש הרבה פעמים אנחנו רואים את הטוב בצורה מאוד מסוימת, והראייה האלוהית הרבה יותר רחבה מכך. ולכן כשאנחנו מתכווננים, רצוי שנתכוונן לטוב העליון, האלוהי. מכיוון שהכל קשור בהכל כרשת אחת ענקית גדולה, ולכן כל דבר שמתרחש משפיע על כל הבריאה כולה. ולא תמיד אנחנו עם הרצון שלנו למנוע, להקל, לפתור, לרפא, יודעים מה הטובה העליונה באמת של אותו אירוע, שנמצאת בבסיס האהבה שמחוללת אותו אירוע. ולכן ההתכווננות שלנו חשוב שהיא תהיה לתת להיות צינור לאהבה, להכלה, לקבלה, לריכוך, לעידון, להתמרה, אך ורק בהתאם לטובה העליונה של האירוע, של כל הנוגעים בדבר, ושל הטובה האלוהית העליונה, התוכנית האלוהית העליונה. נתמקד כעת באותו אזור, ונשלח לשם את האנרגיות האלה שזורמות דרכנו, כאשר כעת, תוך כדי העבודה הזו, אנחנו פונים כעת ללב של אמא האדמה, ומבקשים הן ממנה והן מתכווננים לשאוף לתוכנו את האיכויות של האיזון, הקרקוע, היציבות, הביטחון, התמיכה, ההכלה, ההזנה, הנוכחות וההגשמה.
ובאמצעות הנשימה שלנו אנחנו שואפים אל כל הגופים שלנו את האנרגיות האלה, ובנשיפה משדרים אל האירוע. כך למעשה אנחנו יוצרים מיזוג בין איכויות האהבה של אמא אדמה לבין איכויות האהבה של הבורא העליון, ומאפשרים לאירוע ולמצב לקבל את האיכויות שיאפשרו איזון עמוק יותר, כמובן, הכל בהתאם לבחירה החופשית של האוכלוסייה, של החוזים הנשמתיים שנעשו, ושל כל אחד מהגורמים באירוע בשיתוף הפעולה ביניהם. ואנו יוצרים את האהבה, את הקרה, את המרחב לתמיכה, לעזרה, לריפוי, אך מאפשרים את הבחירה החופשית עבור כל הנוכחים באירוע, בהתאם לטובה האלוהית העליונה, אם להשתמש באיכויות הללו, ואם כן, עד איזה רובד, ואנחנו פשוט משדרים ומתבוננים, לא מנסים מעבר לזה להשפיע באמצעות הרצון שלנו על שום דבר. והדבר הכי חשוב זה שנתבונן בדברים ונשלח להם את כל מה שאנחנו שולחים מתוך מקום של חוסר שיפוט, של טוב או רע, נכון, לא נכון, מתאים, לא מתאים, כי השיפוט הוא זה שגורם להפרדה, הוא זה שגורם להקצנה פעמים רבות. וכשאנחנו לא שופטים את הדבר, אלא פשוט מקבלים אותו כקיים, כנוכח, אז מאפשרים הרבה יותר מצב של ריכוך ואיזון מתוך אותה קבלה ללא שיפוט. אני מזמינה את כולנו לעשות זאת. וכעת, פה אני פונה לכל מי שלא היה איתנו בפעמים קודמות. אנחנו עומדים עכשיו להתחיל לעבוד עם טכניקה מסוימת שלמדנו אותה במשך השנה האחרונה. אין שום בעיה. הדבר היחידי שצריך זה התכווננות. התכווננות של אהבה, התכווננות להיות צינור, והתכווננות להתחבר עם המהות ועם הפעולה והעשייה של אלה שכן יודעים להפעיל את האנרגיות האלה ומפעילים אותן. אני גם מזכיר שהרבה מאלה שמצטרפים עכשיו באופן פיזי בפעם הראשונה, היו איתנו גם בפעמים אחרות בדרגת הנשמה. כך שברובד הנשמתי הם למעשה מכירים את הדברים, ולמעשה תהיה כאן סוג של היזכרות, בין אם מודעת ובין אם לא מודעת, כמובן כל מי שבחר שהנשמה שלו תהיה איתנו באותה תקופה שבה למדנו את הדברים. ועכשיו, חברים יקרים, מצטרפים אלינו מאסטר טוס, לידי ונוס, איזיס האחת, לורד מלכי צדק, וכל המאסטרים שלמעשה הצטרפו כבר קודם, אך עכשיו הם יותר גלויים, עומדים לפנינו באהבה. ואנחנו נראה את עצמנו כעת, בתוך הלב של אמא האדמה, כל משפחת האנושות, יחד עם כל הפמליה, נראה את עצמנו כאילו נשאבים אל תוך הלב של אמא האדמה, כאשר אנחנו שומרים על הנוכחות המלאה שלנו בצורה מוגנת, נוכל גם ליצור כעת את המרכבות שלנו בתוך הלב של אמא האדמה, דרך שתי נקודות זהב, אחת כ-30 סנטימטר מעל לצ'קרת הכתר, שנייה כ-30 סנטימטר מתחת לכפות הרגליים, וכל אחת מהנקודות יוצרת פירמידה, 3 קרני זהב, מהעליונה שיורדות עד מתחת לחפות הרגליים, ושם יוצרות את בסיס הפירמידה, ו3 קרני הזהב מהנקודה שמתחת לחפות הרגליים שעולות למעלה
ומעל לראש יוצרות את הבסיס של הפירמידה השנייה, ואנחנו מתחילים לסחרר את, את המרכבה הזו, כאשר כעת אנחנו מבקשים ממנה ליצור איזון אנרגטי בתוך כל אחד מהגופים שלנו, בינו לבין עצמו, ובינו לבין שאר הגופים האחרים שבתוכנו. כעת אנחנו נתחיל לפעול, להפעיל את הגוף שלנו ואת הגופים מתוך ההתכווננות על מנת להפעיל את האנרגיה המינית. נתחיל להפעיל את האנרגיה המינית באמצעות תנועה, בדרך שלה תנועות, ניעור, קפיצות, קולות, נשימות, כפי שלמדנו. ומי שלא יודע, שפשוט יתכוונן, ויתכוונן להתחבר לכך שהאנרגיה המינית בתוכו מתחילה להיות מופעלת, בין אם הוא מרגיש זאת ובין אם לאו, והאנרגיה מתחילה להיכנס עם האהבה, הרכות, הקבלה וההכלה של אמא אדמה, דרך מדורה של אנרגיה מינית הנמצאת מתחת לחיץ הנקבים שלנו, ובאמצעות הנשימה והטכניקות שלמדנו, טכניקת הכדורים שהיא זהה בכל אחת מהצ'קרות והצ'קרות הצידיות, ארבע הצ'קרות, השתיים הקדמיות והשתיים, יותר נכון הקדמית והאחורית והימינית והשמאלית, והן דרך המנגנונים המיוחדים לכל אחת מהצ'קרות, והן דרך הנשימה של האנרגיה בשילוב בין הצ'קרה המרכזית לצ'קרות הצידיות והחיבורים עם הצ'קרות הגבוהות יותר. אנו פשוט נתחיל להפעיל את האנרגיה המינית ונאפשר לה להתעצם ולעלות יותר ויותר במרחבי הצ'קרות, עד שנגיע אל צ'קרת הכתר, אני רק נותנת את ההוראה, כל אחד שיעשה את זה בקצב שלו, וכשאנחנו מגיעים אל צ'קרת הכתר, אנחנו נותנים לאנרגיה הזו לצאת מתוך הכתר שלנו כתורוס, כמזרקה, ומאפשרים לאנרגיה לרדת למטה, להתחבר שוב ללב של אמא האדמה, ומתוך הלב של אמא האדמה לעלות דרך המדורה של, של האנרגיה המינית, דרך חיץ הנקבים שלנו, ולהמשיך לעלות ולהתעצם יותר ויותר בתוכנו תוך כדי יצירת התורוס. ומי שאינו יודע מה זה תורוס, מדובר למעשה באנרגיה שהיא שדה אלקטרומגנטי עצמאי שנוצר באמצעות מעבר דרך הערוץ המרכזי שלנו, אחד שנמצאות כל הצ'קרות, כאשר באמצעות הנשימה אנחנו מאפשרים לאנרגיה הזו להסתחרר ולעלות מלמטה כלפי מעלה, האנרגיה המינית, וכאשר מגיעים לצ'קרת הכתר נותנים לאנרגיה כמו מזרקה להתרחב ולמעשה להישפך כאילו מסביבנו ומסביב הגופים המעודנים שלנו, לחזור מלמטה אל הלב של אמא האדמה, ובאמצעות הנשימה שלנו להישאף פנימה בחזרה. קיים תורוס, חלק נוסף של התורוס, שלמעשה מגיע מהלב של הבורא העליון. כאשר במצב הזה, האנרגיה יורדת כצינור דרך הערוץ המרכזי שלנו, יוצאת דרך חיץ הנקבים שלנו החוצה, ולמעשה מתרחבת ועולה חזרה אל הלב של הבורא העליון, ומשם יורדת חזרה לתוכנו דרך הערוץ המרכזי, דרך הצינור שיוצר הבורא העליון. אנחנו נבקש ליצור את התורוס המלא השלם, כלומר הן זה שבנוי מהחלק האדמתי
והן זה שבנוי מהחלק האנרגטי של הבורא העליון ואהבתו, ונאפשר למעשה לאנרגיה הזו להעצים את האנרגיה המינית הזורמת דרכנו יותר ויותר ויותר, ונאפשר ממש זרימה של התורוס הכפול בו זמנית למשך זמן מה. כאשר כעת אנחנו מתמקדים בהעצמת האנרגיה המינית, ובתודעתנו אנחנו עדיין מחזיקים את המרחב שבתוכו נמצאת המהות של אותו מצב שבו אנו רוצים לטפל. וכאשר האנרגיה מתעצמת מאוד, אנחנו מתחילים להעלות אותה מחדש עד שאנחנו מגיעים אל היהלום הפנימי שבתוכנו, אותו יהלום אשר מייצג את ההוויה הנשמתית שלנו ונמצא בין הלב לבין הטבור. אצל כל אחד ואחת הוא מופיע כיהלום בגודל, בצורה, בצבע שונים. נתבונן ביהלום הזה, נתחיל לנשום אליו ונזרים את האנרגיה המינית יחד עם אנרגיית הטורוס לתוכו. כאשר נעשה זאת תוך כדי הנשימה, נראה כיצד היהלום מתחיל להסתחרר סביב צירו במהירות גדלה והולכת ולקרון אור מדהים ביופיו, ברכותו ובעוצמתו. אנו נראה את עצמנו נשאבים פנימה לתוך המרכז שלנו, יחד עם האנרגיה המינית ועם האנרגיה של הטורוס הכפול. אנחנו נבקש לספוח כעת אל תוך האנרגיה המינית את האיכויות המיוחדות של הנשמה האלוהית שלנו, ולהעצים בעזרתה את אנרגיית האהבה האינסופית של הבורא העליון, ואת כל האיכויות אשר גם אותן אנחנו כוללים בתוך עצמנו כעת, של כל מה שאנחנו רוצים להעביר: רכות, עידון, עזרה, הכלה, קבלה, חמלה, אהבה, איזון. נאפשר לכל האיכויות האלה להתחיל להיטען, לעבור דרך הערוץ המרכזי שלנו כמהויות טהורות, להיכנס גם כן אל תוך היהלום עם האנרגיה המינית ואנרגיית הטורוס, להתעצם באיכויות הנשמה האלוהיות שלנו. כל אותן איכויות ייחודיות שכל אחד ואחת מאיתנו נטען כעת בהם, וכשאנו עושים את העבודה כבני אנוש, כמרכז אחד, כל אחד למעשה נותן גם את המתנות האיכותיות והייחודיות שלו ושלה. וכאשר אנחנו מרגישים שנטענו מספיק והטענו מספיק את האיכויות ואת האנרגיה המינית באיכויות הנשמה שלנו, אנחנו מאפשרים לאנרגיה המינית הטעונה והמואשרת לזרום כעת אל תוך צ'קרת הלב שלנו. ואנחנו יוצאים ומתבוננים עדיין מתוך הגוף שלנו באנרגיה המינית הזורמת. עדיין אנחנו מאפשרים את הפעולה יחד עם כל האיכויות, ומתמקדים כעת בבלוטת הלב. בלוטת הלב היא בלוטה, ניתן לומר, מקבילה לבלוטת האצטרובל. היא נמצאת בדיוק באמצע של הלב, בתוכו. בראש הבלוטה הזו קיימת נקודה של אור. אנחנו מתכווננים בו זמנית לשני דברים: להעלות את האנרגיה המינית המואשרת בכל האיכויות אל תוך המקום, אל בלוטת הלב,
ואל הנקודה שבתוכה, כאשר בו זמנית אנחנו מתבוננים בנקודה הזו ונושפים לתוכה אנרגיה של אור ושל אהבה, נושמים לתוכה. ובשלב מסוים, כאשר אנחנו עושים זאת, אנחנו מאפשרים לעצמנו להישאב פנימה דרך הנקודה, שהופכת להיות זוהרת יותר ויותר, עוצמתית יותר ויותר, ואנחנו מוצאים את עצמנו עם האנרגיה המינית על כל איכויותיה, עוצמתית וממוקדת, מתעצמת כעת פי אלפי מונים באמצעות המרחבים העמוקים, האינסופיים של האהבה העמוקה האינסופית שנמצאים במרחב הזה. אהבה, רכות, עדינות, הכלה, קבלה, אור. ואנחנו מאפשרים לעצמנו להתמוסס בתוך המרחבים האלה, ופשוט לספוג לתוך ההוויה שלנו את המהות שלהם. באותה מידה האנרגיה המינית ויחד עם אנרגיית הטורוס מתעצמת מאוד, דבר שאך ורק מעצים את האיכויות שלה, תוך כדי כך שהיא סופחת לתוכה את כל האיכויות האינסופיות הללו, של האהבה, הרכות, הנעימות, הקבלה, ההכלה, ההזנה. נוכל לחוות זאת כמו ים אינסופי של רכות, של אהבה, של עדינות, של הכלה. נוכל לנשום בתוך הים הזה ברכות ובעדינות, ונאפשר לכל הגופים שלנו פשוט להתמוסס לתוכו, מתוך ידיעה שמה שנותר זה הנשמה שלנו, שגם הגבולות שלה כעת מתרקחים על מנת שהיא תוכל גם כן לספוג לתוכה כעת את האיכויות המדהימות, האינסופיות של כל המרחבים המדהימים הללו. נוכל גם לבקש איכויות נוספות להיטען בהן בתוך המרחבים הללו, כמו חופש בחירה, כמו חיבור עמוק יותר לפנימיות שלנו, להוויה שלנו. כמו חיבור עמוק עוד יותר להוויה הנשמתית המקורית שלנו, של אהבה, ריפוי, אור, עוצמה, רכות, ייחודיות, טוהר. נוכל להטעין את כל האיכויות האלה בהתכווננות שלנו לעזרה. ובשלב מסוים נתחיל להעצים את האנרגיה הזו ולאפשר לה להתמקד ולהתעצם יותר ויותר כחץ שנבנה מבחינת עומק המטרה והמיקוד שלה. נאפשר לאנרגיה המינית, לאנרגיית הטורוס ולכל האיכויות להיכנס גם אל תוך המתמר הנמצא בלב, תפקידו של המתמר להעצים את האנרגיה בהתאם למטרה, לעתים למצק אותה יותר, לעתים לדלל אותה יותר, ולעתים פשוט לרכז אותה, על מנת ליצור מטרה ברורה יותר.
ולמעשה המתמר שואב את האנרגיה הזו, אשר נוצרת בתוך המרחב האינסופי, מעבד אותה ומחזיר אותה אל תוך המרחב האינסופי. נאפשר לתהליך להתרחש זמן נוסף. התורוס ממשיך לזרום דרכנו, וגם האנרגיה המינית. אך היא כל הזמן מועצמת ומואשרת באמצעות האיכויות של האיזון, הריכוך, העדינות, ובאמצעות הממדים והמרחבים שאנחנו נמצאים בהם כעת, והמתמר. כאשר נרגיש כי האנרגיה הוא עצמה דיה, נאפשר לאנרגיה המינית הנושאת את איכות העזרה על כל מה שהיא כוללת, להעלות אותה אל המרכז הבא, אל המקום שנמצא באזור בלוטת התימוס, שם הוא החיבור בין חוכמת הלב והידע האלוהי. נאפשר לאנרגיה המינית, לאנרגיית התורוס ולאנרגיית העזרה, האיזון, הריכוך, העידון, ההכלה, הקבלה, האהבה והתמיכה והעזרה להיטען שם באיכויות המיוחדות למרכז הזה. ומשם נאפשר לאנרגיה להמשיך לזרום בתוך התורוס, כאשר התורוס מעמיק, מעצים וממקד עוד יותר את האנרגיה. נאפשר לאנרגיה לזרום דרך התורוס. כאשר אנו מדברים בעיקר על התורוס התחתון כעת, כאשר גם העליון פועל בו זמנית, אך האנרגיה המינית עוברת דרכנו בצורה של התורוס מלב האדמה, זה אשר מתפרס סביבנו כמזרקה. אנחנו מאפשרים לאנרגיה הזו להתעצם יותר ויותר. וכאשר האנרגיה הזו חזקה מספיק, אנו ממקדים אותה שוב במרחבי האהבה האינסופיים שבתוך בלוטת הלב שלנו, ומשם כאלומה עוצמתית של אהבה, רכות, איזון, הכלה, קבלה, עידון, אהבה, אנחנו משדרים בצורה עמוקה את כל האנרגיה הזו שממשיכה לזרום דרכנו ולהתעצם כל הזמן, אל המרחב המכיל בתוכו את ההוויה המייצגת את המצב בפיליפינים כעת. ואנו פשוט כל משפחת האנושות וכל הפמליה משדרים כעת את האנרגיות עם האיכויות האלה אל תוך המצב, ומאפשרות פשוט למצב להיעזר ברמה המתאימה ביותר לתוכנית האלוהית ולטובה האלוהית העליונה של הכלל, ובפרט של קבוצת הנשמות הקולקטיבית של אותו מקום, בשיתוף פעולה עם כל הגורמים, להיעזר במידה, בעוצמה ובכמות המתאימה ביותר עבור המצב למען טובת הכלל. אנו עושים זאת כעת ונאפשר זמן לתהליך. וכעת עולה דבר נוסף. תוך כדי כך שאנו עושים את התהליך הזה,
נבקש כעת ליצור מרחב ענקי נוסף של אהבה, אור, ריפוי, הכלה, עידון, איזון, רכות, קבלה. ולתוך המרחב הזה ניצור כעת את ההוויה המייצגת את השינוי שכדור הארץ עובר כרגע כולו, והן את הפחד העמוק הקמאי הנמצא הן בלב מהותו של כדור הארץ, והן אצלנו כבני משפחת האנושות, פחד מאותו שינוי. מה שכרגע מעבירים לי זה שלמעשה עדיין קיים בכדור הארץ במהות שלו, במהות ה-DNA שלו, הזיכרון של המחזורים הקודמים, ששינויים ברמה כזו למעשה סימלו את ההתפוצצות של כדורי הארץ ואת סיום המחזורים במחזורים הקודמים. אותו זיכרון קמאי מתעורר עכשיו כזיכרון. כעת הכיוון שונה לחלוטין, הוא כיוון של בריאה מחודשת מתוך הקיים, שלא מתוך כוונה להשמיד את הישן וליצור חדש, אלא מתוך הקיים הבריאה של החדש נוצרת. ולכן הפחד העמוק קיים הן בתוך משפחת האנושות שעברה מחזורים רבים של כדור הארץ של בריאה והשמדה, והן בתוך הגרעין המהות של גאיה, שלמעשה זוכרת תקופות דומות שסימלו עבורה את הסיום. ולכן יש צורך עמוק לעבוד על אותו פחד ולרפא אותו. גאיה אכן יודעת במהותה שהמחזור הזה שונה מכל המחזורים אשר קדמו לו. אך מכיוון שקיים הפחד ב-DNA של גאיה, מכיוון שכל מחזור החל מאותה נקודה שבה הסתיים מחזור קודם, ולכן הזיכרונות המחזוריים נותרו ב-DNA של גאיה, ובמה שמייצג את הזיכרון הקולקטיבי של גאיה, של כל המחזורים שלה, שהיו עד היום. ולכן כאשר מתרחשים השינויים הללו, בין האנרגיה הישנה לאנרגיה החדשה, מתעורר הפחד העמוק הקמאי הזה מחדש, שהנה כל הסימנים מראים שהגיע השלב האחרון. וכאן זהו תפקידנו כעת כמשפחת האנושות, יחד עם התמיכה של הבורא העליון, הבורא האחד, וכל הפמליה שנמצאת איתנו, לעשות עבודה עמוקה של אהבה, של ריפוי ושל התמרת הפחד, הן באמונה הקולקטיבית של כל האנושות כולה, אשר גם את הייצוג שלה אנחנו מבקשים ליצור ולהביא לתוך המרחב הזה, והן של גאיה, בתור גאיה, בתור כדור הארץ, שנחרב ונוצר מחדש פעמים רבות. ואנו נבקש להכניס אל תוך ההוויה המתגבשת כעת, המכילה בתוכה את שתי המהויות, הן הפחד של כדור הארץ עצמו, העתיק יומין, והן את הפחד העתיק יומין של כל משפחת האנושות עצמה. נבקש להכניס גם את השינויים הגיאולוגיים והפיזיולוגיים כמהות שמתרחשים כעת בתקופה זו בכדור הארץ כתוצאה מהשינוי שמתרחש. נבקש להוסיף גם
אותם, אל המהות הגדולה המתגבשת. וכאשר נתבונן ונזכיר שאנו עדיין נמצאים בתוך ליבה של אמא האדמה, בתוך כדור הארץ, כאשר נתבונן בהוויה המתגבשת, המייצגת את הפחד הקולקטיבי, הן של האנושות, הן של כדור הארץ, והן את השינויים עצמם, נראה כי נוצרת הוויה אשר אינה נעימה למראה, ואינה נעימה לתחושה. זוהי ההוויה כעת של הפחד. נזכיר כי אחד הדברים החשובים ביותר עבורנו כעת, הוא לפעול מתוך מקום של חוסר שיפוט, לא לגבי המראה שלה, לא לגבי המהות שלה, לא כביקורת לגבי שיפוט כלשהו כטוב או רע, או חושך, נכון, לא נכון. אנו כעת פשוט מתייחסים להוויה הקיימת והנוכחת כפי שהיא, ללא שיפוט כלשהו. ואנחנו מרחיבים בתוכנו את יכולת ההכלה והקבלה שלנו, לקבל אותה ולהכיל אותה כפי שהיא באמת ברגע זה. אני אעביר כעת את רשות הדיבור למאסטר טוס, מכיוון שהם כל הזמן מעבירים דרכי את הדברים, ואני חושבת שהדבר הכי טוב זה פשוט לתת לו להעביר את המהות של מה שהוא רוצה לומר. שלום לכם יקרים ואהובים. כעת הננו פועלים בדבר חשוב ביותר, יקרים ואהובים. אכן אותו פחד נגלה ועולה. עליכם להבין כי אותו הפחד רחש בליבה של אמא האדמה. רחש בגרעין, רחש במגמה ובקרומים. ובא לידי ביטוי בהעצמת כל אותם תהליכים על פני השטח אשר נגלים לעיניכם כעת, הן באמצעות רעידות אדמה המזעזעות את קרומי כדור הארץ אשר על פניו חיים אתם כמשפחת האנושות, וככל הממלכות הנוספות החיות עמכם, והן המזעזע את הווייתה של גאיה מתוך אותו פחד עמוק ותמיר, גם אם היא יודעת כי בשלב זה בחירת המין האנושי כולו הייתה לכיוון של בריאת החדש מתוך שחרור הישן בקיימותו, ושלא מתוך מקום של השמדה, אלא מתוך מקום של ריפוי, אהבה והתעלות אשר היא מזוג הרוח עם החומר. ולכן יקרים ואהובים, הגיע הזמן לרפא דבר הזה. עליכם להבין יקרים, כי ככל שההתנגדות בתוככם נמצאת ונוכחת כלפי אותה הוויה, מתוך מקום של לרפא אותה ולשחרר אותה, אך ללא היכולת לקבל ולהכיל אותה כפי שהיא כעת, העבודה נעשית בצורה מוגבלת ביותר. ולכן כעת הדבר אשר מתבקש להיעשות הוא כי תרחיבו את יכולות ההכלה והקבלה שלכם כפי שהיא, לקבל את המהות של הפחד, להכיל אותה כפי שהיא. אפשרו לה את המקום, ואפשרו גם לאותו מקום בתוככם להתעורר, יקרים ואהובים, מכיוון שהיא מייצגת עבורכם גם את המקומות הפנימיים בתוככם,
גם את הפחדים העמוקים הקיימים בתוככם, מאותו מקום של כיליון, מאותו מקום של השמדה, אשר פעמים רבות נזקקתם לו כחלק הכרחי בבריאה המחודשת דאז. אך כיום הדברים שונים, המצב שונה, והבחירה האנושית והחופשית של כל משפחת האנושות, הן ברמת הנשמה והן ברמות האחרות, הובילה ליצירה ולבריאה מסוג חדש אשר לא היה כמוהו עד עצם היום הזה. ולכן הרחיבו את יכולת ההכלה והקבלה שלכם כעת ללא שיפוט. אפשרו כעת להוויה הזו להיות. וכעת יקרים, אנו נבקש מכם דבר מה אשר ייתכן ויראה לכם קשה, אך זכרו כי ברגע שאינכם שופטים את הדבר, אינכם מזדהים עמו, וכך יכולים אתם לאפשר לאותו דבר להיות בכם ולעבור דרככם מבלי להשפיע עליכם ולשאוב אתכם לתוכו. ולכן כעת יקרים, התבוננו באותה המסה הזו אשר מייצגת את כל הפחד. וכעת בקשו להעמיק בתוככם ובתוך המרחבים האינסופיים שבתוך נקודת הלב שלכם את האהבה, ההכלה, החמלה, הריפוי. וכעת שילחו מתוך מרכז זה אל תוך אותה הוויה את אנרגיות הקבלה, ההכלה, האהבה, הריפוי, ובעיקר ההכלה והקבלה, יחד עם האהבה והחמלה. אפשרו לאנרגיות אלה לזרום בתוכה ולהתחבר, לעלות בתוכה כפי שעולה בתוככם האנרגיה המינית, להתחבר אל הבורא העליון יחד עם האנרגיה המהותית שלה, ומליבו לרדת לתוככם דרך צ'קרת הכתר שלכם אל תוך מרכז האינסוף בתוככם. וכך למעשה אפשרו לאנרגיה של המהות של הפחד להיכנס לתוככם אל תוך מרחבי האהבה, הרכות, ההכלה, הקבלה האינסופיים אשר בתוככם. אפשרו לה להתמזג בתוך המרחבים האינסופיים שבתוככם, ומתוך כך לקבל את האיכויות האינסופיות הקיימות בתוך המרחבים הללו. אפשרו לאיכויות אלה יחד איתה להגיע אל המתמר שבלבכם, לעבור שם עבודה אשר תעצים את איכויות הריכוך, הקבלה וההכלה, יחד עם אנרגיית הפחד, יחד עם אנרגיית המהות, יחד עם אנרגיית האינסוף, האהבה, הקבלה וההכלה והחמלה. ושדרו בחזרה אל תוך ליבה של המהות הזו, מתוך ליבכם, את ההוויה העמוקה, המועצמת הזו. ואפשרו כעת למעשה סירקולציה בין המרחב האינסופי שבתוככם לבין מהות הפחד הקמאי של גאיה ושל כל משפחת האנושות. כעת זכרו כי הנכם נמצאים במעגל, כולכם, כל משפחת האנושות,
וכעת אנו מורידים עליכם צינור ענקי של אהבה עמוקה אינסופית ללא תנאי מהבורא העליון, עם חמלה, עם רכות, הכלה, הזנה. כאשר אנרגיה זו כוללת את כל משפחת האנושות בתוך הצינור הזה, ומעבירה לכל אחד ואחת מכם את האהבה העמוקה הזו כחלק מאותו צינור. וכעת האנרגיה זורמת לתוככם ומתוככם כאחד, וכוללת את כולכם כהוויה אחת שלמה, המזרימה אנרגיה זו, כל אחד ואחת מכם מתוך הפעולה של המרחבים האינסופיים שבתוך כל אחד ואחת מכם. ומתוך המקומות הללו המזרימים אל תוך ההוויה הזו, את האהבה, ההכלה, הקבלה, הרכות, העדינות. מתוך כך נוצרת כעת ההתמרה, דרך כולכם כאחד ודרך כל אחד ואחת מכם בו זמנית. אנו מאזנים את התהליך יחד עמכם ומזרימים את הצריך להיווצר והנוצר אל תוך אותה הוויה. שלחו הבנה, קבלה וחמלה אל אותם פחדים קמאיים מתוך ההבנה העמוקה מאין נוצרו. ומתוך החיבור לזרע החדש, למהות החדשה אשר יודעת כי כיום הריפוי והבריאה נעשים מתוך מקום של חיות, מתוך מקום של חיים, ולא מתוך מקום של מוות. וכעת מתבקשים כולכם להסכים לשחרר את האמונה הקולקטיבית כי שינוי עמוק במשפחת האנושות כולה ובכדור הארץ חייב להגיע אך ורק דרך השמדה. התכווננו כעת לשחרר אמונה זו. מלאו אותה באהבה ובחמלה. וראו כיצד אותו מקום המיוצג והמייצג אמונה זו בתוך ההוויה המייצגת אשר איתה אתם עובדים, מתמלא כעת גם הוא באותה הכלה, קבלה, אהבה, חמלה, אל תוך האמונה הזו. וכעת כל אחד מכם יבקש לשלוף את האמונה הזו מתוכו בדרך שהוא מכיר, ומי שאינו מכיר שיצטרף בכוונתו לכל מי שיודע, ואנו גם נעשה זאת מהכיוון שלנו. וכעת ניתנת אמונה חדשה אשר מתבקשים אתם להטמיעה בתוככם ולהטמיעה בתוך ההוויה.
הן של כדור הארץ והן של משפחת האנושות. אנחנו בוחרים לעבור התמרה, שינוי והתחדשות מתוך בנייה, צמיחה, חיים, שמחה, ומתוך קלות, פשטות, רכות, עדינות וחמלה. בצורה הקלה, הרכה, העדינה, המאוזנת והפשוטה ביותר, עבור כל משפחת האנושות, ועבור גאיה, בהתאם לטובה העליונה של כל משפחת האנושות, של גאיה ושל כל הבריאה כולה. וכל אחד ואחת מכם יקרים מוזמנים להטביע אמונה עמוקה זו חדשה בתוך ה-DNA שלכם ובתוך מרכז הלב שלכם באותו מקום של מרחבי אינסוף ובתוך בלוטת האיצטרובל שלכם ובלוטת ההיפופיזה גם כן. תוך כל אותו זמן ממשיכים אתם וממשיכים אנו בעבודת הסירקולציה, האהבה, הריפוי וההתמרה של ההוויה הקולקטיבית המייצגת הן את הפחדים של כדור הארץ גאיה והן את הפחד של כל משפחת האנושות. אנו משחררים פחד זה כעת מתוך אהבה, קבלה, הכלה והתמרה. נאפשר לתהליך להתרחש תוך כדי כך שאנו משדרים את האהבה, ההכלה, הקבלה, ההזנה, החמלה. ונראה כיצד מהותו של אותו פחד מהשמדה משתנה יותר ויותר ברכות ובעדינות. ואנחנו מבקשים להכניס גם את האמונה שאפשרי לצמוח, להתפתח, גם לכדור הארץ וגם למשפחת האנושות מתוך רכות ונעימות, עדינות ופשטות בדרך של אנרגיה חדשה שמגיעה ברכות, באיזון, בעדינות עד כמה שניתן, וכל זה בצורה הטובה ביותר, המיטבית ביותר, המאוזנת ביותר, הרכה ביותר והגבוהה ביותר,
עבור גאיה ועבור כל משפחת האנושות, בהתאם ליכולת ההכלה הגדלה והולכת יותר ויותר מיום ליום, והן בהתאם לתוכנית האלוהית הגבוהה. ונרגיש את האהבה ואת השמחה מתעצמות בתוכנו, גם בנו, גם בכם, ונשדר, נמשיך בסירקולציה הזו. וכאשר תתבוננו, תראו כי גם הסירקולציה של הדבר העוברת בתוככם משתנה צבעה, משחור לגוונים רכים ובהירים וצלולים יותר ויותר. וראו כיצד גם ההוויה, אותה הוויה אשר עדיין מייצגת את הפחד, עוברת שינוי והתמרה כעת של אהבה, של הכלה, ונרגיש את התודה שלה על עצם ההסכמה להכיר בקיומה, לקבל אותה, להכיל אותה, מבלי לשפוט אותה. לאפשר לתהליך להימשך. ונוכל כעת גם את אותו מרחב של הפיליפינים להכניס לתוך המהות הזו, ולמקד את כל העבודה שלנו בהוויה המייצגת הקולקטיבית הזו, ונשאל אותה האם היא מוכנה לעבור התמרה עמוקה, הן ברובד של משפחת האנושות והן ברובד של גאיה, להסכים לאפשר לצמיחה ולהתפתחות החדשה להתרחש מתוך מקום של אהבה, חמלה, ביטחון, הדרגתיות, רכות, עדינות, נעימות וחיים, וצמיחה מתוך הישן. האם היא מוכנה לשנות את הגישה שלה ולקבל כי ניתן לצמוח גם מתוך מקום של קיום, לצמוח מחדש מתוך הקיים? האם היא מוכנה לצמוח מתוך הקיים, לאפשר זאת ולהאמין שזה אפשרי? הן לחלק המייצג את משפחת האנושות, והן לחלק המייצג את גאיה. פשוט האם היא מסכימה לקבל זאת, שיש אפשרות כזו? ונראה כיצד משהו מסוים משתחרר מתוך המהות הזו, יוצא דרך כדור הארץ, דרך התורוס, ישירות אל לב הבורא העליון, עובר שם התמרה, וכל אותו חלל שנוצר מתמלא כעת באנרגיה שאנו שולחים, ובאהבה העמוקה האינסופית של הבורא העליון, ללא תנאי, ובאהבה העמוקה של הלב המתרווח של אמא אדמה. נאפשר כעת את הסירקולציה של כל הדברים כאחד. ונאפשר כעת לעצמנו להחזיק בתודעה שלנו את כדור הארץ החדש כפי שאנחנו רוצים לברוא אותו ולראות אותו, עם מקום של הרבה חמלה, אהבה, שמחת חיים, רעננות, עדינות, קבלת השונה והאחר, שלום, שלווה, ריפוי עמוק, איזון, שיתוף פעולה מלא, ומקום של צמיחה, סגסוג ושמחה, כבוד הדדי, שפע מוחלט,
וכל מה שאנחנו רוצים לראות, ונוכל לראות את זה בתודעתנו, או בצורה של כדור הארץ כפי שאנחנו רואים אותו בדימוי, שמכיל את כל זה, או כסמל שמעביר לנו את הדימויים האלה, או פשוט כתמונות. ותוך כדי כך שאנחנו מחזיקים את זה בתודעה שלנו, כבני אנוש, כאן אני מדברת, באותו זמן כל המאסטרים וכל הפמליה שנמצאת איתנו, מייצרים את החיבור בתודעה, הן לדנ"א של כל משפחת האנושות, והן לדנ"א של גאיה, ואנחנו מתכווננים להזרים את זה אל תוך ההוויה שנמצאת מולנו כעת בסירקולציה, ושמייצגת את מה שהיה אותו הפחד, וכעת נראה כיצד לאט לאט אותו פחד מותמר לתקווה, לאמונה, לאופטימיות, לשמחה, ונאפשר לתהליך פשוט להתרחש כעת. ונבקש בו, באותה הזדמנות לרפא בתוכנו את המקומות האלה של הפחד מהשינוי, של הפחד מהשמדה לצורך שינוי עמוק, של האמונה שהייתה ואיננה. נבקש לראות את האמונה החדשה כזרעים של אנרגיית זהב זוהרת בתוכנו שמתחילה להתמוסס. נבקש להכניס את האמונה החדשה הזו גם כן אל תוך המרחבים האינסופיים שבתוך בלוטת הלב, שמתוכה אנחנו פועלים כעת, מתוך המרחבים האלה, כל הזמן. ונאפשר לאמונה הזאת לשכפל את עצמה ולהתמזג באופן עמוק בתוך המרחבים של האהבה האינסופית של הבורא העליון. ההכלה, הרכות, העדינות, הקבלה, הביטחון. ונאפשר לה להפוך להיות חלק אינטגרלי, נוכח, בתוך המרחבים העמוקים האינסופיים האלה בתוכנו. את האמונה ואת הידיעה העמוקה שניתן מתוך הקיים ליצור את החדש ברכות, באהבה, בנעימות, בזרימה, בעדינות, ומתוך בריאה וחיים. ובצורה רכה, עדינה ומאוזנת, בפשטות ובקלות. נאפשר למקום הזה להתמוסס ולהפוך לחלק אינטגרלי, אך קיים בייחודיותו, בתוך המרחבים האינסופיים שבהוויה האינסופית שבתוכנו, בחיבור עם אור אינסוף. ואם נזכור בשלב מסוים, אנחנו גם נמצאים עדיין בתוך הלב שלי מהאדמה, וגם נמצאים מומסים בתוך המרחבים האינסופיים שבתוכנו, וגם קיימים כגופים שעוברת דרכנו האנרגיה המינית, יחד עם כל האיכויות של הריכוך, הריפוי, העדינות, החמלה שאנחנו מעבירים כעת. בו זמנית אנחנו קיימים בשלושה מרחבים נוכחיים שונים. וכעת הדבר אשר אנחנו נתחיל לבקש, נפנה אל המקום של הבורא בתוכנו, בתוך המרחבים האינסופיים הללו, ונבקש ממנו להתחיל לברוא אותנו מחדש, ליצור DNA ראשוני שכולל בתוכו את כל האיכויות האלה, את האמונות החדשות האלה,
את ההוויה של הריפוי, הרקות, העדינות, החמלה, ההכלה, הקבלה, העוצמה, הנוכחות והחיות. ונבקש פשוט מהבורא העליון ליצור אב טיפוס ראשוני של ה-DNA המחודש בתוכנו. ונבקש שה-DNA הזה יכלול בתוכו גם את המהות שלנו, הן כנשמה ייחודית, והן של מי שאנחנו מבחינת האיכויות שלנו כבני אנוש, כאשר הן התמזגו ועברו שינוי, התמרה, העצמה, החלה, בתוך מרחבי האינסוף, ולכן נבקש שה-DNA החדש שנוצר מכיל את ה-DNA הקודם שלנו, האנושי, יחד עם כל האיכויות המדהימות שאנחנו מבקשים להוסיף לו היום, באופן אינטגרלי ומלא, בהתמזגות מלאה. ונאפשר לבורא העליון שבתוכנו ליצור כעת את ה-DNA הראשוני הזה. תוך כדי כך אנחנו ממשיכים בהתכווננות שלנו אל אותה הוויה מייצגת שהופכת יותר ויותר למקום של קבלה, הכלה, שמחה, שקטה, אופטימיות, תקווה וחזון חדשים עבור משפחת האנושות כולה ועבור גאיה עצמה. וכעת אנו נבקש מה-DNA שנוצר להתחיל לשכפל את עצמו ולבנות אותנו מחדש, את הגוף הפיזי, את הגוף האתרי, את הגוף הרגשי, השכלי והנשמתי, כל גוף בפני עצמו, כאשר בזמן שה-DNA בונה את הגופים הללו, ואת הגוף הפיזיולוגי והביולוגי כמובן, אנחנו מתכווננים גם לשאוב פנימה ולמצק פנימה לתוך הגופים החדשים שנוצרים את המהות הפיזיולוגית של הגופים שאיתם הגענו, את המהות הרגשית והשכלית והנשמתית שהייתה בנו, כאשר כעת היא כמובן מועצמת, מורחבת ומאוזנת הרבה יותר מכפי שהייתה קודם לכן. נבקש פשוט למצק אנרגטית את הכל לידי מבנה של גוף ביולוגי פיזיולוגי, גוף אתרי, גוף רגשי, שכלי ונשמתי. כמובן שנבקש שהדברים יעשו בהדרגתיות, אנו רק נותנים את ההוראה, מאפשרים לדברים להתרחש בקצב שלהם. והדברים נבנים שלב שלב, ראשית הגוף הביולוגי, ולאחר מכן כל אחד מהגופים המעודנים יותר, עד כולל הגוף הנשמתי, ונבקש גם לשאוב אל תוך הנשמה שלנו, אל תוך הגבולות המרוכחים שלה, עוד יותר מהאהבה העמוקה האינסופית של הבורא העליון, עוד יותר מהרקות, העדינות, ההכלה, הקבלה, עוד יותר מהאהבה של אמא האדמה, מהיציבות, הביטחון, הנוכחות, הקרקוע, ועוד יותר מהאמונה החדשה. נבקש ממנה להפוך להיות חלק אינטגרלי מה-DNA שלנו ומהתאים שלנו ומעצם המרכז הנשמתי הייחודי שלנו, מעצם מרכז האינסוף שבבלוטת הלב,
ומעצם מרכז החיבור בין הלב לידע האלוהי שבאזור בלוטת התימוס. ונאפשר לתורוס שעדיין פועל בו זמנית משני הכיוונים להעצים את האנרגיה. נתבונן בהוויה ונראה אותה כמעט קריסטלית לחלוטין. אם נרצה נוכל לשלוח אליה גם להבת קריסטל וגם את הלהבה הסגולה וגם את הלהבה הברודה ולהבת הוורד, על מנת לאפשר את ההתמרה, את הקבלה, את האהבה בעוצמה אדירה הרבה יותר. נאפשר לתהליכים להתרחש כעת, אנחנו לא צריכים לזכור הכל, רק להתכוונן, לאפשר את הבריאה המחודשת בתוכנו, את הבריאה המחודשת וההתמרה בתוך ההוויה המייצגת את אמא האדמה ואת משפחת האנושות, ולאפשר את הסירקולציה, האהבה, ההתמרה, השמחה, האופטימיות וההנחכה מלשון נוכחות של האמונה החדשה, שיוצרת מציאות חדשה יותר ויותר. ואנחנו נבקש ונזרים מתוך העבודה שאנחנו עושים כעת אל תוך ההוויה המרכזית הזו את ההתכווננות להביא את האמונה החדשה הזו לידי ביטוי ומימוש בפועל בחיי היומיום של כדור הארץ, באיזון של אמא האדמה, בריפוי שלה, בתקווה ובאופטימיות, ובחיי היומיום של כל משפחת האנושות יותר ויותר, באופן הדרגתי, בהתאם ליכולת ההכלה של כל משפחת האנושות, יכולת ההכלה מתרחבת, באופן הדרגתי, ואך ורק אם זה בהתאם לטובה העליונה של הכלל, ושל כל אחד ואחת כפרט, ובהתאם לתוכנית האלוהית העליונה עבור גאיה ועבור כל משפחת האנושות כולה, בשיתוף פעולה מלא עם הבחירה החופשית הקולקטיבית שלנו כמשפחת האנושות ושל גאיה, כשנזכור שכולנו למעשה מהווים הוויה אמיתית שלמה אחת. נאפשר לתהליך להימשך זמן נוסף. וכאשר הגופים שלנו בנויים, אנו נצמח מתוך המרכז שבתוך ליבנו, אל תוך גופנו שנמצאים בתוך לב האדמה, וכך למעשה, עצם ההוויה שלנו בתוך המרכז שבמרכזנו, במרכז הלב שלנו, שבתוך ההוויה שנמצאת באמא האדמה, מתגבשים להוויה אחת. כעת כל המרכז, המרכז שנמצא במרחב האינסופי של הלב, מתרחב באהבתו ובהווייתו, אל תוך הגופים שלנו שמתלכדים כעת עם הגופים שנמצאים בתוך הלב של אמא האדמה, ומקרינים את ההוויה שנמצאת במרכז. אנו מאפשרים לכך להתרחש כעת. רואים כיצד ההוויה הזו אט אט משנה את צורתה, הופכת להיות הרבה יותר מוארת, זוהרת, דקיקה, יפהפייה. הופכת להיות סוג של הוויה אלוהית, נקבית, זוהרת. אנו נשדר לה את האהבה, את הריפוי, את החמלה, את ההתמרה, את הקבלה ואת ההכלה. נראה כיצד האנרגיות האלה
גם אלה שזרומות ממנה לתוכנו, וגם אלה שזרומות מתוכנו אליה, הופכות להיות צלולות יותר ויותר, אוהבות ומעודנות יותר ויותר. עד שבשלב מסוים הסירקולציה הופכת להיות יותר ויותר חלשה ואיטית מהכיוון שזורם ממנה כלפינו, אנחנו מתעצמים בכל ההוויה שלנו כעת, באהבה, בהכלה, בקבלה, בהתמרה, בריפוי, באמונה החדשה, ומשדרים כעת אל תוך ההוויה הזו, הן אל אזור מקלעת השמש שלה, הן אל אזור הלב שלה, הן אל אזור הגרון שלה, והן אל אזור העין השלישית שלה, את האהבה והריפוי הללו, וכעת הן אל מקום ההכלה שלה, אזור הצ'קרה השנייה, והן אל אזור צ'קרת השורש. ואנחנו רואים כיצד ההוויה הזו גדלה, מתעצמת, ואור מתחיל לבקוע ממנה לכל הכיוונים, אור קריסטלי, זוהר, שקוף, צלול, במרקם שהוא בין אוויר לזכוכית. וההקרנה הזו מקרינה גם אותנו, גם את כל הלב של אמא האדמה, גם את כל הגרעין של אמא האדמה. והיא גדלה ומתפשטת ומכילה בתוכה את הגרעין של אמא האדמה. ומכילה בתוכה ומתפשטת גם את אזור המגמה, האור הבוקע ממנה, הצלילות, הטוהר, העדינות, הרכות והאהבה. והאור בוקע ממנה בעדינות וברכות, ומכיל בתוכו גם את הקרום של כדור הארץ. ומכיל בתוכו כעת גם את כל הממלכות ואת כל משפחת האנושות על פני הקרום של כדור הארץ בכל מקום. אנחנו מאפשרים לתהליך הזה להימשך, ולמעשה כעת יש מעבר של אהבה וריפוי בין הלב של הבורא העליון ללב של אמא האדמה, דרך המרחבים האינסופיים שבתוך בלוטת הלב שלנו, לבין ההוויה המייצגת כעת את הריפוי, את ההתחדשות, את הצמיחה של כדור הארץ, מתוך מקום של קיום, צמיחה, אהבה, רכות, חיות וקיימות עמוקה. מתוך הקיים, ונראה כעת את כל כדור הארץ בתוך להבה סגולה ובתוך להבת קריסטל ובתוך להבת הוורד ובתוך האהבה אינסופית של הבורא העליון ושל אמא האדמה. נבקש שהמקומות האלה יובילו ליותר איזון, עדינות וריכוך בשינויים שחלים בכדור הארץ ובמשפחת האנושות. נבקש שכל השינויים שמתרחשים, מתרחשו ברכות, בעדינות, בהדרגתיות, בקלות ובפשטות, עד כמה שניתן ומתוך מקום אוהב, חומל, מקבל ומכיל, עבור הטוב העליון של משפחת האנושות, עבור הטוב העליון של גאיה,
עבור כל אחד ואחת מאיתנו כבני אנוש, הטובה העליונה, ובהתאם לתוכנית האלוהית העליונה. ולאט לאט נראה כיצד הזרימה נפסקת, נבקש מההוויה הזו להתמוסס ולהביא איתה את הריפוי, את השינוי, את הצמיחה, האופטימיות, השמחה, הרכות, העדינות, לתוך הלב של אמא אדמה ולכל ההוויה של כדור הארץ, ולכל ההוויה של כל משפחת האנושות. ולאט לאט נראה את עצמנו מפעילים את המרכבות האישיות שלנו, נראה את המהות מתפוגגת ואור גדול נשאר במקומה, נבקש מהבורא העליון למלא את המקום באהבה האינסופית שלו וריפוי האינסופי שלו, ולאט לאט נראה את עצמנו יוצאים מתוך הקרום של כדור הארץ, מבקשים לאט לאט להחזיר את הגופים שלנו למרחבים הרגילים שלהם, כאשר אנחנו עושים זאת באמצעות הזאת שאנחנו שואפים אנרגיה, והפעם אנחנו נושפים את האנרגיה אל תוך האדמה ואל הבורא העליון, ופשוט מושכים פנימה את הגבולות של הגופים שלנו בהדרגתיות, מתוך התכווננות להחזיר אותם לגודל הטבעי הנורמטיבי של היומיום, ומאפשרים לתהליך הזה להתרחש כעת. כאשר אנחנו עושים את זה בהדרגה, מתחילים עם הגוף האתרי, עוברים לגוף הרגשי, שכלי, נשמתי ונשמה. כאשר אנחנו שואפים לתוכנו כעת את הטורוס שנוצר מהלב, בין הלב של הבורא העליון ללב שלנו, ובין הלב של אמא אדמה חזרה ללב שלנו, נותנים לאנרגיה להתרחב ולהתפשט בכל הגופים שלנו. נותנים כעת הוראה, אנחנו נפרדים מכל שאר בני משפחת האנושות ומכל הפמליה, מודים באהבה רבה למאסטר תות. וכעת אנחנו לאט לאט הולכים כל אחד בעזרת אפים, בעזרת המרכבה, כל אחד למקומו הפיזי, מבקשים להטמיע את כל האנרגיה בתוכנו ואת כל העודפים לשלוח לאדמה, מבקשים להחזיר גם את הערוץ המרכזי שלנו ואת הגוף הפיזי ליכולת ההכלה הרגילה ולממדים הרגילים של היום יום, ומבקשים ליצור תהליך של קרקוע, כאשר אנחנו מדמיינים שאנחנו שואבים מכפות הרגליים שלנו שבלב של אמא האדמה אנרגיות של קרקוע, יציבות, נוכחות ואיזון וביטחון, פשוט לשאוף את זה דרך כפות הרגליים אל הגוף, בנשיפה להרחיב לגופים עד לצ'קרת הכתר, ולאחר מכן להחזיר את כפות הרגליים האנרגטיות שלנו בשאיפה אל כפות הרגליים הפיזיות, ובנשיפה לאפשר לאנרגיה להתרחב לתוכן. ורק כשאנחנו מרגישים מקורקעים, לבקש מהמרכבה להאט את הסחרור שלה, אחרי שנבקש ממנה ליצור איזון בין כל הגופים, ואז נוכל לבחור אם אנחנו רוצים להטמיע אותה פנימה או לשחרר אותה אל הבורא העליון. כמובן שנפסיק את זרימת האנרגיה בתוכנו ונאפשר לעצמנו את כל העודפים לשחרר לאדמה.
אני מאוד מודה לכם בכל ליבי ואהבתי שהייתם כאן בתהליך שעשינו. אני מודה בכל ליבי לבורא העליון, לבורא האחד, לאמא האדמה, לכל משפחת האנושות, לכולנו, לכל המאסטרים המדהימים והיקרים שהיו בתמיכה, ולמאסטר טוס שהעביר חלק מהדברים במילים שלו וחלק אחר דרכי במילים שלי. מודה לכם ונתראה באהבה רבה ביום שלישי הקרוב, כשהפעם ביום שלישי הקרוב התוכנית תעביר את זמנה משלוש ל-12 וחצי באופן חד פעמי. אז תודה רבה לכם ושיהיה שבוע טוב. להתראות.